אז מה בעצם מייצגת לנו הבורקה? זאת תהיה הנקודה הראשונה שאני אדבר עליה. בנקודה השנייה תהיה למה התנועות הפמיניסטיות צריכות להתערב, ובעיקר למה הן צריכות להתערב לשלילה. אז מה בעצם מייצגת לנו הבורקה? הבורקה מתקשרת באופן מאוד ברור לאמונה הדתית של אותן נשים. מה שקורה זה שהבורקה מסמלת את הצניעות, שהיא חלק מאוד אינהרנטית לאותה אמונה דתית, מסמנת את החיבור שלהן לדת, את החיבור שלהן לאל, ואת העובדה שהן מאמינות ונאמנות, זה מה שזה מייצג עבורן. עכשיו, מעבר לזה, יגידו, ככל הנראה יגידו האופוזיציה שזה מתקשר לדברים שהם פחות חיוביים בנוגע לנשים, כמו הדרת נשים, דברים כאלה. מסכימה. יש אלמנטים מסוימים שהם שליליים בזה, אבל זה לא משהו שהוא בהכרח נובע מהלבישה עצמה של הבורקה. עצם זה שיש דתות מסוימות שמדירות את הנשים, ובין היתר גם כאן בארץ, לא אומר שאנחנו צריכים לאסור על אותן נשים להסתובב בפומבי עם מה שמסמל עבורן עצמן את הדת שלהן. אז למה בעצם התנועות הפמיניסטיות צריכות להתערב בנוגע לאיסור הזה? האיסור לא בא להגן על הנשים ולמנף את מעמדן. בעצם מה שקורה זה שהאיסור הזה מגיע במטרה לדכא דתות קיצוניות, לדכא את האסלאם המחמיר, לדכא את ההסתובבות הפומבית הזו בסממנים שהם נראים לנו, האדם החילוני, כל כך קיצוניים. זה יוצר לנו מתינות דתית, וזאת התערבות שאם היינו עושים אותה לפני כמה שנים, היינו אומרים שהיא מאוד דרסטית ומאוד מאוד מתערבת בחופש של הפרט, בחופש הדת שלו, באוטונומיה שלו, וזאת פגיעה שהיא משמעותית, וזו הסיבה, היות שאנחנו כל כך פוגעים בפרט ובנשים עצמן, זו הסיבה שהתנועות הפמיניסטיות צריכות להתערב. אבל למה בעצם הן צריכות להתערב ודווקא להתנגד? ובדיוק על זה המושן. ההתערבות של התנועות הפמיניסטיות צריכה להגן בעצם על הרצון של הנשים, על האוטונומיה שלהן. תנועות הפמיניסטיות לא באות במטרה להתערב בדת, להתערב באיך שהדת עובדת. הנשים האלה עובדתית הן נשים דתיות. אלה נשים שרוצות לקדם את מה שהן מרגישות מבחינה דתית. הן רוצות לצאת לציבור, להראות את האמונה שלהן. וזה משהו שאסור לנו לעבור עליו בשתיקה, וכן צריך להיות קול שישמיע גם את העמדה שלהן. כי זה כרגע דיון שהוא דיון על דת, האם מותר להסתובב בציבור בבורקה או לא. וכשהדיון הזה על דת ואין מישהו שישמיע את הקול של הנשים שהן מאוד נפגעות כאן, מאוד חשוב שהתנועות הפמיניסטיות עצמן יתערבו. כשיש אישה כשיש אישה שגדלה באורח חיים דתי, זה אומר שהבורקה משקפת בעצם את האמונה שלה. זה אומר שהצניעות היא חלק כל כך אינהרנטי מהדת שלה, וכשאנחנו לוקחים מהן את האפשרות להיות צניעות, אנחנו פוגעים בחופש הדת שלהם. ותחשבו כמה הדת היא מאוד משמעותית. מה שקורה זה שאנחנו כחילונים לא יכולים להבין את זה, אבל ברגע שאנחנו מונעים מהן את האפשרות להסתובב עם הסממן הזה, אנחנו פוגעים בקשר הבסיסי שלהן עם האל. וזה שזה מצווה עבורן, ואנחנו מגורמים להם להפר את אותה מצווה, אנחנו פוגעים בצורה מאוד משמעותית בחיים שלהם, כי מבחינתן זאת הדרך שלהם, וזה מה שיתווה את החיים שלהם גם בהמשך. זה הסיכוי שלהם לחיי נצח, והסיכוי שמה שיהיה להם בעולם הבא, וזה משהו שהוא כל כך מעבר לתפיסה שלנו, שאנחנו פשוט לא יכולים לעבור על זה בשתיקה ולא לשקף את האינטרס של אותן נשים. ובדיוק כאן התנועות הפמיניסטיות צריכות להתערב ולהשמיע את הקול שלהן ולהדגיש את הפגיעה בהן, ולמה אסור לעשות את הדבר הזה, בעיקר כשזה כל כך לא שוויוני ואין איסור דומה שמדכא את חופש הדת של הגברים. כן. כן. אם בדת מסוימת אומרים שהגבר צריך להלקות את אשתו כל ערב, האם בשם הדת והקדושה והקרבה לאל אתם חושבים שצריך לעשות את זה? כמובן שלא, ואני הדגשתי שאין סיבה לקדם פגיעה בנשים, אבל כאן מדובר על נשים שמסתובבות בלבוש הזה. אף אחד לא מכה אותן, והדבר הכי גרוע שיכול לקרות להן כרגע זה שיהיה להן חם. והן לוקחות על דת עצמן, והן בוחרות מבחירה לקיים את הדת הזו. בעצם זה שהן נכנסו לדת, וזה מה שהן מאמינות בו, זה משהו שצריך לכבד. ואז, כמו שאמרתי, האיסור על לבישת הבורקה באירופה, דבר ראשון, מדכא את הדת של אנשים, ודבר שני, יוצר לנו אי שוויון מאוד משמעותי, כי אין איסור דומה שמדכא את הדת של הגברים. פשוט כי אין להן לבוש שמסמן אותם בצורה כזו.
אז זאת פגיעה מאוד חמורה שהתנועות הפמיניסטיות בהכרח צריכות לשאוף למנוע כדי לקדם את מעמד האישה, כדי להפסיק את הפגיעה הזו בלי לראות מה הן באמת רוצות. הכפייה הדתית הזו שבהכרח פוגעת בה, נכון שהיא לא תגרום לשינוי המעמדות בתוך הדת, אבל כשאנחנו פוגעים בחלק שהוא כל כך חשוב בחיי היומיום של אותה אישה, אנחנו רוצים שהתנועות הפמיניסטיות ישמיעו פה את הקול שלהן. ובשיח על בעד דת ונגד דת בצורה פומבית, מישהו צריך להגן על הנשים האלה, להשמיע את הקול שלהן, והיות שמדובר בפגיעה שהיא כל כך חמורה באוטונומיה ובדת שלהן, אנחנו בהכרח צריכים שיגנו עליהן וישקפו את ההתנגדות. שאלות בית ראשון? כן, בנקודה שבו התנועות הפמיניסטיות מבוססות את הערכים הערביים של שוויון, איך הן בכלל יכולות להבין מה קורה אצל הדת ואיך מתנהל בדת? קודם כל זה לא נכון, כי בתנועות הפמיניסטיות כן יש גם נשים דתיות, וכן יש נשים שמשקפות את העוצמה הנשית גם בתוך הדת, ולא חסרות נשים דתיות שכן בעד שנשים יעבדו, וכן בעד שנשים ישמיעו את הקול שלהן. העובדה שמדובר פה בסביבה דתית לא בהכרח מעידה על אי שוויון מגדרי. מה שמעיד על אי שוויון מגדרי זה שהדת מנוקט פה באופן חד צדדי רק מהצד של הנשים, וזה משהו שאנחנו חייבים שהתנועות הפמיניסטיות שבהגדרה מגנות על אותן נשים, על הקול שלהן ועל הזכויות שלהן ועל הכוח שלהן, זה המקום שבו הן צריכות להתערב ולהתנגד לאותה הצעת חוק מאוד מאוד קיצונית שגורמת לדיכוי שלהן וגורמת לפגיעה בכבוד, בחירות הדת שלהן ובאופן שהוא כל כך משמעותי ובסיסי בחיי היומיום שלהן, ולכן אני קוראת לכן לקבל את ההצעה. אוקיי.